בשעה טובה סיימת את שלב התכנון. אתה לפני קבלת ההיתרים וצריך לבחור קבלן מבצע לפרויקט שלך. גם אם דרישות הפרויקט הם ג'1 או אפילו ג'5 בלתי מוגבל, אתה בטח מחפש קבלן ביצוע איכותי. ומעסיקות אותך המחשבות האלה: באיזה קבלן לבחור, איך לשמור על תקציב הביצוע מצד אחד ועל איכות הביצוע מצד שני. האם הקבלן ייתן לך שירות טוב ואיכותי? האם הוא יעמוד בקצב שהגדרת? איפה הוא בנה? והאם היו מרוצים ממנו? חברת קו הגמר מחברת בין אנשים טובים בענף הבניין. ניסיון של 20 שנה בענף הבניין והיכרות עם הקשיים והנפשות הפועלות עומד לרשותך. מאחורינו כבר עשרות חיבורים מוצלחים. גם אם אתה יזם משופשף, בונה פרטי או מפקח מנוסה, גם אם כבר עבדת עם עשרות קבלני ביצוע, וגם אם זאת הפעם הראשונה שלך, תמיד טוב לבדוק עוד קבלן, לשמוע עוד חוות דעת ולקבל הצעת מחיר הוגנת. אנו בחברת קו הגמר משמשים כאנשי מחירות לקבלני מפתח איכותיים. אלה הקריטריונים שלנו לבחירת קבלני הביצוע: תקשורתיים, ישרים, מקצועיים, מנוסים, שביצעו עבודות איכותיות, שהמחירים שלהם הוגנים, שהם סבלניים, שמנהלים ספרי חשבונות כחוק, שעומדים במילה שלהם ושהם יודעים בדיוק מה שהם רוצים. אנו בחברת קו הגמר מחברים בין אנשים טובים בענף הבניין, ואת הקריטריונים האלה אנו מחפשים גם אצלך, יזם, בונה פרטי או מפקח. צור קשר כעת ונעזור לך למצוא את הקבלן המתאים עבורך.